כניסה מטופחת. הכניסה לפארק דרך דמוי מערה. מקשיבים להסבר. פארק אוטופיה, פארק פתוח שאליו מגיע מתוך פארק הזחלבים. והשלישי, גארדן סנטר, משתלה, חנות והקפיטריה, שם מסיים את הסיום. בואו ניכנס המפלים. הכל מלא מפלי מים. ליצירת לחות עבור הצמחייה. וצמחייה לא חסר. סוגים שונים, גוונים שונים. את האמת, לא הייתם רוצים לציץ כזה בבית? בין הצמחייה, ישנם שבילים, בהם עוברים האנשים. זה אחד העיסוקים החביבים ביותר, מצלמים, ומצלמים הרבה. ויש מה לצלם, נסח לב, ועוד אחד, שורשי אוויר של נסח לב. הציצים תלויים. בכלל, הסחלבים נמצאים בכל פינה, בכל מקום תמצאו, בכל הצורות. חלקם אפילו תלויים שם למעלה. חלקם על הכלובים. על הכלובים של הציפורים. ולמה יש ציפורים? הציפורים האלה, בלשלשת שלהם, מפרנסים את הסחלבים. הנה אחד שברח מהכלוב, אבל הוא מסתדר. איזה תספורת. הוא מחזר, רק אני לא יודע אחרי מה. הוא עסוק בחיזור. דיבורים לפי ניפוח החזה. הוא בודק שאני לא יכול לשתר את טועה. גם קרפיונים המכונים בדגי זהב ישנם. צמחי מים, הופעה לפניכם. שושנת מים, את זה אפשר לזהות לפי המשולנים. חסה, בננות אדומות, בננות כחולות, וגם בננות בטעם תפוח. צמחים טורפים. העלים תופסים את החרק ומעכלים אותו. קטנית, צמח יפהפה. ואחת לכמה דקות יש הדרכה בנושא הצמחים הטורפים. בחוץ, פארק פתוח. רובו בנוי סביב הגן. בכניסה מקבלים את פנינו עצים מפוסלים בכל מיני צורות. נחל קטן. מבוך עשוי מעצים, הנה אני צועד דרך המבוך. וגם גן של פרפרים.
לא בפרח הצהוב. לא, לא, חכה. כולם בורחים לי היום, לא יודע מה קורה. עם האנטילופות האלה, נסיים. ביי.